ואנחנו ממשיכים בתוכנית שלנו, אחרי ששמענו את הסלון של סלמון. אז נורית, אני מציע שאנחנו נצלול ישר לעניינים בעצם. אנחנו מדברים על מריחואנה, נכון? נכון. אוקיי, אז בואי תציגי בעצם מה דעתך. את חושבת שצריך לעשות מריחואנה חוקית בישראל? קודם כל כן, היא צריכה להיות באותו מעמד חוקי של אלכוהול, לא של סיגריות או דברים כאלה, של אלכוהול. סך הכל חומר ממסטל. אני אפילו לא הייתי מבקשת שתהיה במעמד החוקי של גת, שזה בעצם דבר דומה. למה? למה מה? למה זה צריך להיות במעמד החוקי של אלכוהול? כי בסופו של דבר זה כן שם ממסטל, המדינה רוצה שליטה על הנושא הזה. לא, למה להעלות את הרמה? זאת אומרת, אני אומר, זה מסוכן, וגם אלכוהול זה מסוכן, נכון? אנשים מתים מהרעלת אלכוהול, אנשים נוהגים תחת השפעת אלכוהול, דוקרים תחת השפעת אלכוהול, נתקרים תחת השפעת אלכוהול. בואי נוריד את האלכוהול רמה, בואי נעשה את האלכוהול פחות חוקי. אני לא חושבת שיש מישהו שמציע כזה דבר. כרגע אנחנו מדברים, זאת אומרת, אם את נותנת את הנושא של המריחואנה, ואת אומרת, הוא צריך להיות כמו אלכוהול, כיוון שזה מסוכן, נגיד, באותה רמה, אז אני אומר, אין בעיה, אז אלכוהול מסוכן, וגם מריחואנה מסוכן. נוריד את האלכוהול רמה, והאמת שאני חושב שצריך קצת יותר פיקוח ועקיפה על מה שקורה עם האלכוהול. זה הוכיח את עצמו? מה, פיקוח ועקיפה על האלכוהול? כן, למשל, האלכוהול, ילדים מתחת לגיל 18, זה לא חוקי. אתה מכיר ילד בן 18 שיש לו בעיית נגישות לאלכוהול? אני בתור ילד בן 18 היה לי בעיית נגישות לפני גיל 18. כן, אמא ואבא, אני מצטער, אני התחלתי לשתות לפני גיל 18, אבל היה לי, לא הייתי יכול לקנות אלכוהול ככה סתם בחנות. לא היית יכול ללכת לפאבים, אבל הייתה לך בעיה להשיג אלכוהול? גם ללכת אלכוהול? ולקנות בטח, היינו יושבים שעות לפעמים, לפני חנויות כאלה שמוכרות אלכוהול, והיינו פשוט צריכים לבקש מאנשים פושעים, רנדומליים שיעברו לידינו וימכרו. אני לפחות מהאזור שאני גדלתי בו, לא זכור לי שהייתה איזושהי בעיה של נגישות לאלכוהול. אני זוכרת פעמים רבות שהייתי במסיבות ואנשים הגיעו למצבים אפילו מאוד קיצוניים עם אלכוהול. בשכבה של אח שלי הקטן במושב יש להם משהו כמו 13 ילדים, מתוכם 2 היו מאושפזים, 2 במצב, אחד היה ממש במצב אנוש, השני במצב קשה, כמעט מתו מהרעלת אלכוהול, ואני אומרת לך 2 מתוך 13 ילדים. אוקיי, אז הוכחת את הטענה שלי שצריך לעשות כאילו קצת יותר להוריד את האלכוהול רמה אחת חוקית. בואי נדבר על המריחואנה, זאת אומרת, למה להעלות אותה רמה? מה בעצם יצא לי מזה? הטענה שלי זה לא שאלכוהול או קנאביס או שום סוג של סם זה דבר חיובי, או שהייתי רוצה שיצרכו אותו לא בגירים ולא קטינים. הטענה שלי שהחוק הוא לא פתרון לזה. החוק לא הוכיח את עצמו נותן מענה לנושא לא של אלכוהול וגם לא של קנאביס. גם קנאביס היום הוא דבר שהוא נגיש, רק שהיום במקום ללכת לחנות אתה צריך ללכת לסמטאות כדי להשיג את זה. אני לא חושבת שזה תרם למשהו, זה דרך אגב, גם במקומות שזה נהיה חוקי, זה לא, אתה לא רואה עלייה בצריכת הקנאביס, ולהפך, אם אתה מדבר, למשל, כל הזמן מדברים על קטינים, אז בארצות הברית עשו סקר של משהו כמו 4,000 תלמידי תיכון, ושאלו אותם גם על הנגישות לקנאביס, וגם על התפיסה שלהם את קנאביס, בקולורדו, איפה שזה הפך להיות חוקי, והם גם הראו שאין שינוי בנגישות, וגם היה ירידה של 4% בתפיסה שלהם את הקנאביס כדבר חיובי. ירידה של 4% בתפיסה שלהם? זאת אומרת, הם תופסים את קנאביס כפחות חיובי? מעט פחות חיובי, כן. מעניין. כן. אוקיי. אז מה, לך יש בעצם איזשהו נגיעה לנושא? זאת אומרת... אני עצמי לא מעשנת, ואני חייבת להגיד את זה כבר עכשיו, כי בטיעונים שלי אני לא מתייחסת למשהו שאני יודעת על בשרי. אני לא יודעת איך זה להיות תחת השפעת קנאביס. אני פעילת לגליזציה, אפשר להגיד. באופן כללי אני פעילת חופש. אני לא מאמינה שחוקים הם פתרון להרבה מאוד דברים. אם זה דברים כלכליים, ואם זה נושאים של חופש פרט, כמו הנושא שאנחנו דנים בו עכשיו. ובפרט הסיפור שלי זה שדרך הפעילות הזאת הכרתי את החבר שלי, קוראים לו עמוס סילבר. הוא ארגן את ליל הבנגים האחרון ב-20 לאפריל, שנה שעברה, והוא נמצא כרגע בכלא באשמת מחירה של 9 עד 12 גרם קנאביס, שמי שלא יודע זה כמות מאוד, לא כמות בומבסטית מה שנקרא. הוא קיבל גזר דין ל9 חודשים בכלא, והוא נמצא שם כרגע עם רוצחים ושודדים בעיקר. הבנתי, זאת אומרת, הוא פשוט נתפס, סוחר במריחואנה, שזה חומר שהוא לא חוקי. לא, הוא לא נתפס. אלא? הוא פעיל חברתי, הם רצו שהוא ישתוק,
הם טוענים שהיה עוד סעיף שירד בעסקת טיעון, שהם טענו שהוא מכר 1.05 גרם, שזה כבר ממש כמות מזערית, לשוטר סמוי. אני לא כל כך מאמינה אגב שהיה את השוטר הסמוי הזה, כי עמוס ממש לא זוכר את המקרה. אין להם... טוב, הוא משתמש במריחואנה, אבל... הוא דווקא הזיכרון שלו בסדר גמור. הוא לא זוכר את המקרה, הוא לא זוכר את הבחור, ואין להם שום צילומים. ובנוסף הם כבר כמה חודשים מנסים מאוד להכניס אותו לכלא. אז הם באו וטענו שהוא מכר 1.05 גרם לשוטר סמוי, לדעתי לא היה ולא נברא. ואחרי זה במשך 3 שבועות הם זימנו עדים מבוקר עד לילה, עשרות אנשים לחקירות, וניסו לעשות הכל כדי להפיל עליו תיק, והדבר היחיד שהם מצאו זה החבר שנעצר יחד איתו, שגמגם בחקירה, כן מכר לי, לא מכר לי, מתוך זה הם בנו תיק שלם. החוק היום אומר שזה הולך לפי מקרי סחר, זאת אומרת לא העניין של איזה כמות מכרת, אלא כמה פעמים. ולפי התיק שהם בדו ממוחם, שאין לו קשר באמת למציאות, אלא לגמגומים בחקירות, ויש את זה כמובן כתוב, את כל מה שהיה בחקירות, הוא מואשם ב3 מקרי סחר, ובשילוב עם העבר הפלילי העשיר שלו, של לפני 3 שנים שהוא מכר גרם אחד של קנאביס, ומבחינתם זה אומר שהוא פושע מורשע, הוא קיבל 9 חודשים בכלא. את מרגישה שאם היה לגליזציה, אז היה פחות התקלויות של המשטרה? את חושבת שיש קשר בעצם בין איך שהמשטרה מתייחסת לפושעי קנאביס או פושעים בכלל? זאת אומרת, מבינה את השאלה, האם את חושבת שבכלל זה קשור לאכזריות שוטרים, או בכלל למשטרה? הביקורת שלי היא לא למשטרה, להפך, אני הייתי שמחה מאוד אם החוק היה נאכף. החוק היום אומר שהאדם על שימוש עצמי, וכשאני אומרת את המושגים האלה צריך להבין, הפקודת הסמים לא מבדילה בין סוגי סמים. זאת אומרת, שאני אומרת שימוש עצמי זה לגבי הרואין וקנאביס באותו משפט. זאת אומרת, רגע, שנייה, אז רק נסביר שכאילו, אני אשאל, כן, אם קנאביס והרואין נתפסתי מוכר או את זה בעצם הדין הוא אותו דין. מבחינת החוק היבש כן, מבחינת במהלך המשפט, משפט אחד לפני הגזר דין, זאת אומרת דיון אחד לפני הגזר דין, יש דיון טיעונים לעונש. ואז אתה יכול להגיד, הכל החל ממכרתי כמות קטנה, ומכרתי סם כזה וכזה, ועד לאשתי מתגעגעת אליי. וזה נכנס בטיעונים לעונש, וזה שיקולו של השופט. אבל החוק היבש לא מבדיל בין סוגי סמים. עכשיו, החוק היבש שהודכן לאחרונה בשנת 1973, שזה לא לאחרונה, אומר שאדם על שימוש עצמי של כל סוג של סם, כולל קנאביס, צריך לשבת בכלא לתקופת מאסר של עד 3 שנים. רגע, על שימוש עצמי? שימוש עצמי נטו. זה התיקון שהיה בשנת 1973, כי לפני זה לא היה החרגה של שימוש עצמי. לפני זה מה שהחוק אמר, זה ששימוש עצמי, החזקה, ייבוא, ייצור ומחירה, דינם כולם עד 20 שנה בכלא. והתיקון שהיה בשנת 1973 זה ששימוש עצמי או שימוש עצמי והחזקה, אני לא בטוחה, נראה לי שרק שימוש עצמי, דינו עד 3 שנים מאסר. עכשיו, היום זה משהו שאף אחד לא מוכן לאכוף את זה, גם לא המשטרה וגם לא בית המשפט, אף אחד לא יכניס לכלא בן אדם גם לא לדקה על שימוש עצמי. אז מה שקורה היום שפשוט קובע המדיניות בנושא הזה, זה לא הכנסת, כי החוק הוא תלוש לחלוטין, וגם לא ידוע לי מלבד פעילי הלגליזציה, זאת אומרת גם השמרנים לא רוצים שהחוק כזה יאכף, הטענה לטובתו זה אל תדאגי, זה לא נאכף, אבל הם לא מחפשים לשנות אותו. אז אני דווקא הייתי מאוד שמחה, אם עכשיו היו שמים בכלא 1,000,000 איש, זה הערכות שיש כ1,000,000 איש בישראל שמעשנים, ולא שישנו פעם בילדות, שמעשנים, שזה 10-15%. אז אם עכשיו היו נותנים לכולם גזר דין של 3 שנים, אני הייתי שמחה מאוד, כי תוך שנייה היה פה לגליזציה, היו מבינים את המידת האבסורדיות. מה שקורה היום זה שהחוק הוא שרירותי לחלוטין. גם בתור לא מעשנת, אז התורים בסופרלנד היו בשבילך הרבה יותר קצרים. זה יתרון גדול. זה נכון. ומה, אני רציתי להבין, זאת אומרת, את לא חושבת שיש כאן איזשהו, באמת, אומרים הרבה פעמים, שזה gateway drug, אני לא יודע איך אומרים את זה בעברית, שזה סם מעבר כביכול, ויש איזה בעיות שאי אפשר להתעלם מהם, זאת אומרת, יש איזה בעיות של היעדר קורדינציה ודיסאוריינטציה וקצב לב מואץ ולעיתים דיכאון וגם עייפות. אז למה לבוא ולהרע לחברה לעשות את זה חוקי? זאת אומרת, אם יש איזה השפעות שליליות, בואי נשאיר את זה בצד.
תראה, אני אגיד לך שני דברים. קודם כל, יש מדינות בעולם, אתה יודע, כל הזמן אומרים הפוליטיקאים שהם לא רוצים להיות שפן הניסיונות של העולם. אז אל דאגה, כבר אין לנו את ההזדמנות הזאת להיות שפן הניסיונות. הדבר הזה מנוסה כבר יותר מעשור במדינות שונות, באירופה, בארצות הברית וגם בדרום אמריקה, סליחה, לא רק ארצות הברית, צפון אמריקה, כולל קנדה וכדומה. הדבר הזה כבר מנוסה. עכשיו, המחקרים, כשאני אומרת מנוסה, יש כמה וריאציות. יש וריאציה שנקראת אי הפללה, וריאציה שנקראת קנאביס באישור רופא משפחה. יכולה להסביר מה זה כל אחד מהם? כן. לגליזציה מלאה זה אומר שקנאביס הוא פחות או יותר במעמד של אלכוהול. אפשר לקנות אותו בחנויות. קונים אותו בחנויות, תעשייה וכדומה. שזה, אין את זה בהרבה מקומות בעולם. באמסטרדם נגיד. לא, באמסטרדם אין לגליזציה, באמסטרדם יש אי הפללה. וואלה, אוקיי. באמסטרדם הם עוצרים אנשים על גידול את הספקים של הקופי שופס. זה לא חוקי. הבנתי, אוקיי. אז יש פורמט של לגליזציה שזה קיים דרך אגב באיראן, בצפון קוריאה, בקולורדו, בוושינגטון, ועכשיו גם בוושינגטון המדינה וגם בוושינגטון העיר, נכנס באלסקה עכשיו, ואני חושבת באורוגוואי, או לא זוכרת, אחת המדינות בדרום אמריקה, ויש מודל של אי הפללה, זה נקרא שזה משהו די דומה ללגליזציה, פשוט בלי המסחר והתעשייה. זה אומר שלא מכניסים לכלא על שימוש עצמי, מה שבפועל אני חושבת שיש עליו הסכמה מקיר לקיר, אז שם זה מעוגן גם בחקיקה. אבל אסור לייצר, זאת אומרת, אם אני מגדל בבית זה לא חוקי. לא, גם גידול לשימוש עצמי זה עדיין בתוך הפורמטים המוכרים של אי הפללה, וגם מחירה בכמויות קטנות. מה שזה עושה זה בעצם על תעשייה ועל מסחר. זאת אומרת, זה אומר לגליזציה רק בלי קופי שופס. בלי לסחור בזה בעצם. בלי קופי שופס, לא בלי לסחור ביני ובינך, כי מחירות בסכומים קטנים הם מכירים בזה. לצורך העניין באמסטרדם מה שיש זה אי הפללה, זה לא לגליזציה. ומותר לי לקנות ממך עכשיו כמה גרמים? זה תלוי בהצעת החוק שאתה מגיש, אבל לצורך העניין המודל המוכר שנקרא אי הפללה זה כן, שמותר לקנות כמה גרמים. אוקיי. היום אנחנו מכרנים את המחירה של קנאביס סחר, אבל זה מצחיק, לא היית קורא למשהו בתחום של 100 שקל סחר, נכון? כאילו אם קניתי חבילה של עוגיות ב-100 שקל. לא היית אומר ששכרתי לך עוגיות. אז משהו באמת מסחרי, חנויות וכדומה, זה לא חוקי, כמויות קטנות זה כן נכנס בתוך ההפללה. ועוד נושא שיש, זה הנושא של מה שמכונה החוק הרפואי, שזה בנוסח של החוק, זה אומר הכרה בקנאביס כחומר בעל תועלת רפואית, שזה נורא מצחיק, כי זה מחולק מטעם משרד הבריאות, והכנסת הצביעה על זה בקדנציה האחרונה, שהם לא מכירים בתועלת הרפואית של קנאביס. בעוד שהם מחלקים את זה. הם טוענים שזה לא עוזר, אבל מחלקים את זה כחומר עוזר. אבל לא מוכנים להכיר בזה באמת. שזה מה שזה בפועל אומר, זה שזה קנאביס יהיה משהו שיכול לרשום לך כל רופא. אוקיי, אז האמת שדווקא בעניין הזה באמת אנחנו תכף נעלה מישהי על הקו, שתספר לנו קצת את האינפוט שלה ואת הניסיון שלה בחיים מהעניין הזה בדיוק, אבל לפני שנעלה אותה על הקו, תשמעו שיר שלדעתי מתקשר באופן ישיר לנושא, ואתם כמובן תשמעו למה, אז השיר מבצע אותו אפרו-מן, והוא קוראים לו Because I Got High. Roll another